פה איזה שני מתאמנים. המחורה היא פרוצה של ברצלונה, אני חייב לבדוק את זה. מה זה, אני רואה פה את כל השטרו, את כל הצבעים, אה? שטק. למה היא מתאמנת עם פרוצה של ברסה? אני חייב להבין. וואלה, אנחנו חולים על ברסה. מסי או רונלדו? וואלה, רונלדו קצת יותר ווינר. מה המוצא של לבנדובסקי? אתה יודע? יואו. את חייבת לדעת. אמא במטבח. מרוגעית. לא, מה מרוגעית? את מאמנת אותו כאילו, מה? לא, אנחנו מתאמנים ביחד, מאמנים, אנחנו זוג. אתם זוג, איזה שיט, איזה זוג חמוד. מתי הזכייה האחרונה של ברצלונה בליגת האלופות? זה קל. 2015. טוב. 2015. הסכם יפה מאוד. זוכרים את הסללום של מסי האגדי שישבו למרדונה? כן. נגד איזה קבוצה זה היה? נו, משהו כזה עם חטיפים, חטאת. שנת 50, קשה. מתי מסי הבקיע את השלושה הראשון שלו בקלאסיקו? 2009. שבע. אני לא זוכר. נגד ריאל. משפט לסיום, משהו? עידן אלקבץ, גילן, אוהדי ברסה, אתם רוצים להתחתב? עשו לנו באינסטגרם. זאת הבמה שלי, הלו. יאללה יארין, אנחנו מכירים את המשפט שלך. חיבוק למחה. מה פתאום, השתגעת, האישה הזה יש לך חבר, אני מכבד את זה מהר לפני שהוא התחרט, מהר.